סליחה, האם זה רק אצלי בראש או שאני פשוט מתכחשת לעובדות? עצה מבחורה. לאחרונה שמתי לב כי בכל סצנת של נשיקה בסרטים וסדרות אני נוטה להסתכל על שפתיים של הבחורה, לפעמים יש לי, אפילו יש לי חשק בעצמי ממש לנשק אותנו, לפחות לנסות, אני ממש מבולבל מעניין, זה מרגיש לי לא תקין. בזמן האחרון די לבד, בלי ממש חברים או חברות, אבל אני חושב שאולי זה נובע פשוט מחסך מיני ורצון לסיפוק. יכול להיות. פתאום הכל נראה לי מגרב, וזו סתם אשליה שלי עם עצמי, מצד שלי מתוך סקרנות התחלתי לראות דווקא פורנו של לסביות, וכל מיני סצנות של נשיקות בנות, לא יודע אם פורנו, לרוב זה סתם סרטונים רומנטיים יפים ביוטיוב, והופתעתי לגלות שזה מעורר ומחרמן אותי הרבה יותר מכרגיל, אני נרטבת ממש מהר, וזה גורם לחשש שלי עוד יותר לעלות, אני מפחד לחשוב בכיוון של האם אני נמשכת גם לבנות, כי כשהמחשבה עולה זה גורם לי לגועל, כי אני לא רוצה להיות בזוגיות עם בת, אלא רק עם בן מחשבת עצמי סטרייטית, אבל מנגד לא יכולה להתכחש לעובדה שזה מסקרן אותי, ועושה לי הרגשה ממש נעימה. לא זוכרת מתי הפעם האחרונה התרגשתי מדמות של גבר בצורה כזאת, ולכן זה מבלבל אותי אם זה עניין של הורמונים וכל אצלי בראש, או שיש פה משהו נסתר שאני לא מודעת אליו, איך אפשר לעזור לי לנטל את היצר הימיני שלי בחזרה לבנים, או לפחות לסצנות נשיקה בין גבר לאישה. מאוד מקווה שיאשרו לי את השאלה. לא משנה. אשמח שמישהו יכניס אותי לפרופורציות. גברת, פשוט תנסי. כאילו, אם זה יהיה לך טוב, תדבקי בזה. אם לא, בסדר, ניסית. יש כאן סיפור, יש כאן סיפור של, מה שנקרא, הדחקה. כן, יש, זה לא הדחקה, להפך, היא באה ואומרת, רגע, הנה, שנייה. יש לי את זה, יש משהו שמתעורר שם, אבל אני שמה על זה מכסה חזק, ואני רוצה, של אמונות, של אמונות ושל תפיסות ושל תרבות, וכאילו, אני לא יודעת מי אני, לא דרך התרבות הזאת. אני לא יודעת מי אני, לא דרך התפיסה הזאת. אני לא יודעת גם איך יראו אותי, איך יקבלו אותי, אם אני חלילה, פתאום יהיה מישהי אחרת. מי אני, כשאני לא אמורה להיות רק בזוגיות עם גבר, כן, כאילו, מי אני ומה קורה שם? וואו, זה גם נורא מתקשר לי לעניין הזה של אהבת הגוף והחיבור וה... כאילו, מי אני באמת שם בפנים מתחת הקליפות? זה פשוט מחזיר אותי באמת לחיבור הפנימי האמיתי הזה של לאפשר לעצמי להיות אנחנו כאן זמנית. מי אמר? עד מתי אנחנו פה? מה? לאף אחד אין מושג באמת. אין מושג לאף אחד. אז באמת, רגע, קודם כל לאפשר לעצמי את זה שמותר לי להתלבט. עוד לפני שניגשתי בכלל למערכת יחסים לסבית או להתנשק עם אישה, רק להגיד לעצמי שזה בסדר שאני מעלה את המחשבות האלה. כן. שזה בסדר שאני תוהה בתוך הדבר הזה. שיש מקום לקונפליקטים שלי. זה כבר... זה נשמע כמו משהו ש... כן, זה מקל. זה כבר משהו ש... זה נגמוד הכל ככה. כן, ואז אני כל הזמן במאבק. כמה זמן אפשר להיות במאבק? לא הרבה. לא הרבה. במיוחד לא עם עצמי. וזה למה אני אומר, בואי. תנסי. אני תמיד אומר תנסי, אבל תנסי מתוך אהבה עצמית גדולה שאת מסכימה לעצמך את הדבר הזה. יכול להיות שתגלי עולם שלם. עולם שלם לכאן או לכאן. זאת אומרת... כן. פתאום תראי שנשים זה המעצבן. אני הייתי שמחה לחיות את חיי עם אישה. זה נראה לי ממש מושלם לנהל בית נשים. לנהל בית? לנהל בית נשים. כן. אבל... לא יודע. שאתם תנהלו את הבית ואני... אבל כן, נשמה יקרה, תני לעצמך ניסיון מאהבה. באמת. ותשחררי.